הותר לפרסום ניסוי סודי של חיל הים במימי הים התיכון. ניר דבורי כתבנו ולניאן הצוות המביא לראשונה את הפרטים על הניסוי שנערך נגד טיל היחונט. נכון מאוד, דני, וזה קורה באחרונה יחד עם חברה איטלקית שבעצם היא זו שמביאה את טיל המטרה והוא בעצם זה שמדמה טיל שיוט כמו את טיל היחון שיש בידי סוריה ובידי החיזבאללה ומאיים לא רק על ספינות הטילים והספינות וכלי השיט של חיל הים אלא גם על אסדות הגז של ישראל במימי הים התיכון הטיל הזה משוגר אה, מן הים, וכאן אנחנו רואים את אה, טיל הברק, מערכת אה, טיל נגד טילים, מאוד דומה לכיפת ברזל, אבל מה שיש על ספינות הטילים של חיל הים, שיוצא למעשה, הוא מיירט את הטיל הזה, וצריך לומר שהטיל שיות הזה והיחונט טסים אה, במהירות של כמעט מהירות הכל, אה, במתארים קשים מאוד, וכמובן שמאיימים מאוד על כלי השיט אה, הישראלים שמשייטים בימי הים התיכון, אמרנו גם אסדות הגז, הניסוי הזה מסתיים בהצלחה יתרה. נוכנסו שיפורים במערכת ברק שיש בחיל הים כדי להתאים את עצמה אל האיומים האלה. ועכשיו יש לצה"ל ולחיל הים מענה שהוא חשוב מאוד, לא רק כהגנה, אמרנו, על כלי שיט, ומאפשר פעילות ברחבי הים התיכון מבלי לחשוש, אלא גם כנגד הדבר המשמעותי הרבה יותר אולי, וזה אסדות הגז והמים הכלכליים של ישראל. ואנחנו זוכרים את הפגיעה בהכי חנית בלבנון השנייה. ניר דבורי, תודה רבה לך.